אלישבע, אלישבע, לקנות לך אפרוח? כן. רוצה אפרוח? כן. אבא, איפה לשים את זה? נעמי, בואי תרצפי ארנב. ישן, ישן. נעמי, בואי תרצפי ארנבת ונלך לאכול, ואז נחזור, בואי. בואי, מה זה שם, נעמי, בואי תראי. אני לא מסכימה. איזה החיה הזאת? זה ברווז. יחד. יאללה, קחי מישהו, בואי. סגרו את הדלת, בוא לפה, אביו. אביו, כנס, אביו. יאללה, בוא. אוי, אלישבע לא מפחדת מהאפרוח. למה לפחד? כבר הרגתי שערי עליו. זה לא אפרוח, נכון? זה ארבז, ארבז. שבע, תסתכלי עליי. גם כבר, נעמי, קחי לך מישהו, קחי לך. איפה אליהו? וואו. יא, בואו נחזיר אותו. אה, סיימתם? בבקשה. תודה. תעבור. הנה, נעמי, קחי. בוא לי בלי. תוציא אותו, תוציא אותו. עם שתי ידיים, תוציא אותו עם שתי ידיים. מה זה החיה הזאת? מה? אלישבע, רוצה להכין פרגיות מזה? רוצה להכין מזה פרגיות לאכול? אלישבע. בוא, אביו, אתה רוצה גם חיה? נעמי, מה אתם עושים? נעמי, מה אתם עושים? מאכילים את החמורים? רגע, זה חמור או שזה סוס, נעמי? חמור. בית חלקיה. וואו, איזה טווס. לא, הוא עוד קטן. זה הגורים שלהם? כן. איפה?
בואי נעמי. בואי, אחת. אתה פחדת שיוכל לך את היד? בואי נלך, יש פה עוד מקומות. אבל הנה הוא אוכל, יש פה עוד מקומות, בואי. בואי נעמי. הוא אוכל מגיע, בואי יש פה עוד חיות שרוצות שאתה אכיל אותם, בואי. לא, אין פה חיות, הוציאו אותם, בואי. אבל הנה, יש פה עוד חיות. בואי נעמי, בואי תלטפי חיות, בואי, יש פה חיות ללטף. עולים על החמור, זה לא סתם חמור וזה גם לא החמור של משיח, אבל זה חמור שהוא חמור ועגלה. אני לא אסור לי, אני אבוא איתכם, שב אני בא איתכם. כן, שב. ילדים, לא לעצור אותו. שלום אביו.
כאלה שיש עם הפיסה, אני אצגל. אתה לא טוב. דארי. בוא. אלי שבע, יש פה עוד משהו, בואי. תסתכלי, תסתכלי איך עוד עוזים להתהפך. כן? זה רק אני ואת? רק שתינו? עוד לא ראיתי בשום מקום בעולם כזאת אטרקציה. עוד לא ראיתי בשום מקום בעולם אטרקציה כזאת. פעם ראשונה אני רואה אטרקציה כזאת. כן. לא תתאפק לי, כן? כן, תתאפק. באמת לא מפחדת? אבל הוא יכול לתת לך מכה.